אנחנו לא בדיוק מציגים יין חדש. כשהחלטנו בשנת 2000, אני ואבא ביחד עם המשפחה לא להגדיל את היקב, עשינו החלטה ומאז התחלנו לעבוד לכיוון. והכיוון הזה היה רק לשפר את היקב, לשרוד כמובן בתור משפחה, לעשות דברים טובים, לשפר, ליצור, ואיך אומרים, להשביע את הרצון שלנו ליצור, לא רק להתפרנס. היינו הראשונים בתור יקב ששם מקרר גבינות בחנות יין. אחרינו זה כבר זרם ואף אחד לא דיבר. היום אנחנו גם הראשונים לשים חנות שוקולד, מותג שוקולד מכובד כמו ולרונה, ביקב שלנו, בחדר טעימות שיאפשר לכולם לטעום יין בכוס של רידל עם שוקולד שיותאם ליין, איך אומרים, שיותאם לכוס, ויהיה אפשר ויהיה נגיש. הסשן של הטעימות הוא בעצם השוקולד של הגרנד קרוז של ולרונה. הוא מתחיל ב-66% קקאו, הוא עולה לכיוון 85% קקאו, והשקענו, איך אומרים, בהתאמה ולא בניגודיות של שוקולד ליין. אנחנו הולכים בעצם מפינו נואר עד לברבר הזינפנדל, לצורך העניין, תוך כדי שינוי כוסות, הלוך חזור לפעמים, והטעימה של השוקולד, השוקולד רצוי שתשקיעו בו זמן מסמוס בפה. כשאתם לא עושים שוקולד, אל תבלעו אותו מיד. פתאום תרגישו עוד כל מיני דברים באים לכם שאתם מכירים ובקיאים בהם, זה הקונוטציה של היין. הפירותיות, העפיצות והטעמים המתגלגלים, הפה הארוך, קצר, המאוטפיל, מה שאנחנו קוראים. כל הדברים האלה השתלבו לכם פה, ופתאום תראו ששוקולד מרים יין, או משתלב עם יין, וזורם, ומעריך אותו, ולוקח אותו לכל מיני מקומות שונים, מכיוון שזה מוצר חקלאי. רונה ואת ג'ר שלידו, היא הלכה איתי על הרעיון המשוגע, שפעם ראשונה קראתי להם לפה, בדיוק הרחתי אותם במחסן מטפטף מים עם סקורית למעלה. איש הנציג הישראלי שלהם אמר לי, תגיד לי, יש לך תוכנית עסקית? אמרתי לו, תשמע, אני לא עובד לפי תוכניות עסקיות, אני עובד לפי החלומות, רגשות, פנטזיות וה-4 and 5, כמו שאבא אומר. ערוכים קדימה, בונים, יוצרים ועושים יש מאין. So I will give them to say what they want. This is a great moment for ולרונה, for THB. You know, chocolate and wine are not so far from them because ולרונה is making chocolate as THB family is making wine. We are really expect, you know, the first raw material necessary is the cocoa bean, and ולרונה before chocolate maker is an expert in cocoa bean selection, plantation. We own some plantation in Venezuela, in Dominican Republic. What you do is exceptional. You can find ולרונה in very premium place, in department store, in airport, in beautiful restaurant, premium restaurant, but this is probably our first experience with a wine with a wine producer of with your talent. Thanks a lot. כל יום, כל קוס, איך אומרים, בכל יין, בכל קוס, קוסות של רידל. יש לנו שותפים נפלאים פה, את מיכה ובילה כמובן, החלטנו פה ללכת על הקטע הזה של הפיין טיונינג. גם קוס לא מפולשת, גם השקענו במערכת אוסמוזה. היום, איך אומרים, בן אדם לא מפלש יותר כוס ביקב, היא יוצאת נקייה ללא ריח. We can speak, I think, hours and hours about wine, about chocolate, but finally, the most important thing is the taste of the product. So tonight, enjoy, taste the wine, taste the chocolate, and see why we are here and why we work together, because it's very high quality and... The last word is enjoy and...